אוקטובר 2007, סן פרנסיסקו. שני חברים יושבים בדירה וחושבים איך הם ישלמו שכירות. פשוט לא היה להם כסף. ואז נולד רעיון משוגע. מה אם ינפחו כמה מזרוני אוויר בסלון ויזכירו אותם לאנשים זרים? היום, 17 שנים אחרי אותו רגע נואש, החברה הזאת שווה 73 מיליארד דולר. זה הסיפור של Airbnb. בריאן צ'סקו וג'ו גביה היו מעצבים צעירים עם חלום גדול ובנק ריק. והנה בעלי הדירה שלהם מודיעים להם, השכירות עולה ב-25%. לבריאן פשוט לא היה את הכסף, בכלל. החשבון בבנק שלו היה על $1,000, והשכירות הייתה $1,150. אבל אז הם שמעו שיש ועידת עיצוב בעיר בשבוע הבא, וכל המלונות מלאים, והם חשבו, רגע, יש לנו דירה, יש לנו מזרוני אוויר בארון, למה לא? הם הקימו אתר פשוט, קראו לזה Airbed and Breakfast, מזרון אוויר וארוחת בוקר. ובאמת, 3 אנשים הסכימו לבוא לישון אצלם. אישה מבוסטון, אבא ל4 מיוטה וגבר מהודו. הם הראו להם את העיר, אכלו ביחד, ובסוף הם עשו $1,000 בסוף השבוע. מספיק לשכירות. אבל החשוב יותר, זה היה כיף. כולם נהנו. האורח מהודו אפילו הזמין אותם לחתונה שלו. אז הם אמרו, רגע, אולי יש כאן משהו. הם בנו אתר מסודר יותר והשיקו את Airbnb. התוצאה? 2 לקוחות. אחד מהם היה בריאן עצמו. אבל בריאן וג'ו לא ויתרו. הם אמרו, אולי פשוט לא בחרנו את האירוע הנכון. ואז הם שמעו על משהו ענק. הוועידה הדמוקרטית הלאומית בדנבר. אוגוסט 2008. ברק אובמה עומד לקבל את המועמדות לנשיאות. אירוע היסטורי. והנה הבעיה. 75,000 אנשים צפויים להגיע לדנבר, אבל בעיר יש רק 27,000 חדרי מלון. בריאן וג'ו ידעו. זאת ההזדמנות שלנו. הם עבדו כמו משוגעים במשך 3 חודשים, בנו אתר חדש לגמרי, יותר מקצועי, שבועיים לפני האירוע הם השיקו. והפעם זה עבד. תוך שבוע אחד, 800 דירות נרשמו לאתר. אבל ברגע שהאירוע נגמר, 0. אף אחד לא השתמש באתר, אף אחד לא התעניין. הם ניסו לגייס כסף ממשקיעים, פגשו 20 מהם, כולם אמרו לא. משקיע אחד פשוט קם באמצע הפגישה ועזב. בריאן וג'ו היו שבורים, עם חובות אדירים בכרטיסי אשראי. זאת הייתה התחתית. הם לא ידעו איך לצאת מהחובות שלהם. באחד הלילות, חצות בלילה, בריאן וג'ו יושבים בדירה. הם במשבר כלכלי מוחלט. אין כסף, אין עסק, אין עתיד. ואז נולד רעיון מעניין. יש בחירות לנשיאות בעוד כמה שבועות. אובמה נגד מקיין. מה אם הם ייצרו דגני בוקר בנושא הבחירות? הם יצבו 2 קופסאות. קאפס מקיין ואובמאז אוז. הדפיסו 1,000 קופסאות, קנו דגני בוקר זולים בסופר, ומילאו אותם בקופסאות החדשות, ביד, בדירה, עד חצות. בריאן נזכר שהוא חשב לעצמו, מרק צוקרברג מעולם לא מילא קופסאות דגנים כדי להקים את החברה שלו. אבל תאמינו או לא, זה עבד. העיתונות אהבה את זה, אנשים התחילו לקנות את הקופסאות ב$40, יותר מ-120 שקל לקופסה. הם מכרו את כל הקופסאות של אובמה תוך 3 ימים. אנשים מכרו אותן מחדש באי-ביי ב$350 לקופסה. בסך הכל הם עשו בערך $30,000. מספיק כדי לצאת מהחובות. אבל אז אנשים שאלו אותם, אז אתם חברת דגני בוקר עכשיו? בריאן לא ידע מה להגיד. האמת הייתה שהם חזרו בדיוק לנקודת האפס. חוץ מדבר אחד. פול גרם, משקיע הסטארט-אפים המפורסם בעולם, שמע על שני החבר'ה והזמין אותם לראיון. הראיון לא הלך טוב. פול שאל, מי בכלל ירצה לישון בבית של זרים? בריאן וג'ו יצאו מהפגישה והיו בטוחים שזה נגמר. אבל אז ג'ו שלף מהתיק קופסת דגני קאפס מקיין והושיט לו. פול שאל, מה זה? קניתם את זה בשבילי? הם אמרו, לא, עשינו את זה בעצמנו. ואז הם סיפרו לו את כל הסיפור. פול התפעל, הוא אמר להם, אתם כמו ג'וקים, אתם פשוט לא מתים, אתם לא מוותרים. אם אתם יכולים למכור דגני בוקר זולים ב$40 לקופסה, אולי אתם באמת תצליחו לשכנע אנשים לישון על מזרוני אוויר של זרים. והוא נתן להם את הכסף. זאת הייתה נקודת מפנה. מהרגע הזה, הכל השתנה. עם הכסף והייעוץ מפול גרם, הם שינו הכל. הסורו את המגבלות, לא רק מזרוני אוויר, כל מיטה מתאימה. קיצרו את השם ל-Airbnb. שלחו צלמים מקצועיים לכל הדירות. ההזמנות פשוט התפוצצו. ופתאום זה התחיל לעבוד. 2011, מיליון הזמנות. 2012, 10 מיליון משתמשים. 2015, $1,000,000,000 בהכנסות. היום, שווי של $73 מיליארד. בכל לילה נתון, 2 מיליון אנשים ישנים ב-Airbnb. יש יותר חדרים ב-Airbnb מאשר בכל רשתות המלונות הגדולות בעולם ביחד. והכי מטורף, Airbnb לא הבעלים של אף נכס, אף לא דירה אחת. אז מה למדנו מהסיפור של Airbnb? שלפעמים הרעיון הכי טוב נולד מייאוש, שכישלון הוא לא סוף הדרך, זאת רק תחנה.
ושדגני בוקר יכולים להציל חברה. משני בחורים עם מזרוני אוויר בסלון ל-$73 מיליארד. זה הסיפור של Airbnb.